זזני בלעי, מזני בלעי, מזני. מה העיקר? בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו חברים שלי! שותפים! יפים וגם פחות. בואו נראה רגע, חכו רגע. וביניהם יש תשובה בסטורי לכל לאינסטגרם. השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור, וזה ידוע חיים ומתנה. מתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד. מי פה קיבל פעמון?